ממש, הא-הא יו, שש אותו בוצי מן הראש שלי מתחיל לגרדי, יש לי קסקסים מה, הם חושבים עליי האנשים האם הסקיק שלי מרשים? סקיק שלי מרשים חרוזים שלי מספיק אוססים מילי מציטות לי את המוח, תביא ראשי תבדי הראש אחות שלי מה עושים? מתעשים למיישים, שחררים תסגסים היי, שיט, התכוונתי להגיד אהלן הילדת בי הוא מגיע עם הפלואו הלא מסונן התכנסנו כאן למען סשן לא מתוכן על ביט שהיה אפוך כל מדפק על אמת ג'ונל יעבוז מי חשב שהיא תגיד את זה? בוא נגיד הם אמרו שלא נקשיב את זה אז בוא נגיד פאק על כל מי שלא האמין בזה בטח תגביר את זה בסמיקרים ב-BMX ביץ' יש לך סיבה להתרגס זאת עדן אל הדלת אל המדפקים רשל הסאו I'm so so excited ערב טוב ירושלים מרגישה גם אני מה עושים? מתקשרים למשים, שחררים את הסטרסים